אני, אבא שלי ואימא שלי, אני ואחותי, אנחנו כשהיינו בהולנד. זהו, אבל השאלה למה לא, מי מלמד אותך להיות אימא? מי מלמד אותך כאילו להיות אישה? אני חושבת שיש אינסטינקט גם. כן? שאת נולדת עם זה. לך לא היה כל כך. לא. לא, זה אולי אין. לא ידעתי להסביר מה אני צריכה, מה היה צריכה, ואיך אני מלאת את זה. גם הרבה אשמה. תחושת אשמה כל הזמן. שאני לא מספיק, לא האימא הזאת. הורים? היי. מה עם הקשת הזאת? תשימי אותה קצת אחורה, זה נראה לא טוב. כאילו, לא נתתי לך את המשפחה שרציתי שתהיה לך. גם לא את האימא.